בוקר טוב. בוקר טוב, מה שלומך? חג שמח. חג שמח. איך מרגישה? מצוין, שלומך? אוקיי. תכף דני צריך לעבור, אנחנו אמורים לנסוע. שתדע. שלא יהיה הפתעות. הכל טוב. יופי. שברתי את זה. לא, בסדר. לא קרה כלום. אוקיי. הסתפרת. ספירת העומר. אז מה? לא ההפך, מגדלים. אז זהו, מעכשיו אני לא יכול להתגלח לחודשיים. לא. חודשיים, חודש אני יודעת. לא, בימיו. יש כאלה שאומרים עד ל"ג בעומר ויש כאלה שעד... לא, עושים הפסקה בל"ג בעומר, אז ממשיכים. כן. מכירה את הסיפור מדני. מה נשמע? איך את? אני בסדר גמור. אוקיי. אין סיבה שלא. ככה, דבר הראשון שרציתי להגיד לך, אני לא מבינה שום דבר, כי אני עשיתי איתך הסכם כבן משפחה. לא ביקשתי ממך צ'קים, לא ביקשתי ביטחון, לא ביקשתי ממך שום דבר. אמרתי, אתה בן בית, עשינו הסכם, לי נראה הוגן, לי נראה סביר, הסכמת על הקטע הזה, אמרת לי, מה דאגת, מה אני אקרה, מה כתוב 3.5 תשלם 3, מה יקרה? מה, אני אגנוב ממך כסף? ליליאן. אתה תהיה זה, שנייה, זה הצד שלי. אני מבין אותה. לא, שנייה, יש איזה נקודה שאתה לא מבין, לדעתי. אני לא ביקשתי ממך שום דבר, וגם הבטחתי לך, ואני עומדת בזה, שהבית הזה לרשותך, לא בבעלותך, לרשותך, עד שמפנים אותנו בפינוי בינוי. זה שני דברים שאמיתיים ודיברנו, נכון? אמיתי? אמת? זהו. עכשיו, אני לא מבינה בשביל מה אתה בכלל צריך הסכם חדש. זה, אני לא מבינה את הנקודה. נקודה הזאת, בשביל מה? בשביל מה? אני רוצה לשמוע, עכשיו אני רוצה לשמוע אותך. אמרתי לך את הצד שלי, בשביל מה אתה צריך הסכם חדש? כשאנחנו נכנסנו לכל הנושא של הדירה, כמו שאת אמרת לי, אני בן בית, אני הרגשתי שאת צריכה את עזרתי ועשיתי את כל מה שאני יכולתי לעשות. אמת. וגם הרמתי שמיניות באוויר עם בת זוגתי. דני שלי. היי נסיך, מה קורה? מה המצב? נכנסנו לקריית ים. יופי, אז מה? לא יודע, 2 דקות, 5 דקות, מה זה לפני? אוקיי. נלי, תעשי מה שאת צריכה, תבואי לחניה, אני אפגוש אותך. אוקיי, תודה, ביי. נצלת, כי אנחנו פשוט, הוא נוסע עם 4 ילדים ואשתו לא בא, צריך את העזרה שלי. אני עשיתי את כל מה שאני יכולתי לעשות, להגיע למצב ש... אמת, עכשיו בשביל מה אבל אתה רגע, צריך הסכם חדש? את חייבת לתת לי לדבר. כן, קצר פשוט בזמן. לא בגלל שאני רוצה להגיד. אין לי בעיה לעשות את זה במועד אחר, זה לא זה. אבל כשאת הבאת את ההסכם הזה, לא היה לי נוח, אבל אני אמרתי טוב, ואני גם אמרתי לך כמה פעמים ברמזים שלא נוח לי, גם ללכת לעירייה איתך, גם לעשות את כל השינויים האלה, אבל אני שמחתי עלייך. ואיפשהו משהו ישתנה. מה ישתנה? אז את חייבת לתת לי לסיים את הקו מחשבה. אני לא בן אדם שהראש שלי יכול להתפצל, אני אאבד את הקו מחשבה. שנייה. 2 דקות אני אגיד את שלי. ברגע שדברים התחילו להשתנות, וראיתי התנהגות שונה, שבו דיברנו על זה מההתחלה, שאמרתי ליליאן, רק כי אני בא לגור בדירה הזאת, זה לא אומר שמשהו צריך להשתנות בינינו. אבל זה הרגיש לי שההתנהגות שלך היה כאילו את עושה לי טובה. זה הרגשה שלך, לא שלי. בסדר. אם שידרתי משהו אחר, אבל רגע, תני לי לסיים משפט. בסדר, אבל את מקטה ורוצה להגיב לכל דבר שאני אומר. שמעתי מה יש לך להגיד. תני לי שנייה. הסכמנו על כל מיני דברים. הסכמנו על דברים יותר... ואז
אני לא יודע מה קרה לך. אני לא יודע אם לא הרגשת טוב, אני לא יודע אם פשוט לא שמת לב על הדברים שאת אומרת, אבל אמרת דברים פוגענים. אמרת דברים שגרם לבן אדם לחשוד בהחלטות שלו. שאפילו שלא היה לי נוח עם החוזה ועשיתי את זה, איפשהו הבנתי שאני עשיתי טעות. אתה נפגעת, ואני לא מבינה למה, בשני דברים, שביקשתי לך מפתח, ושלא הסכמתי לזה שאתה עושה מחסן על הגג בלי אישור שלי. לא רק. שני דברים, לא חוץ רק, מזה, לא, אבל אני אומר, לא אמרתי שום דבר. אבל לא, זה מה שאני מנסה להעיר עלייך. זה שזה לא מה שאת רק אמרת. שאמרתי לך, הביוף לא תקין, אמרת, תקן אותו. שאמרתי לך שהשירותים לא עובדים, אמרת, אל תשתמש פה. שאמרתי לך, יש כל מיני דברים שקורים כרגע, שאני לא ידעתי עליו בדירה, את פשוט הסתכלת עליי כאילו, מה אתה רוצה? והדבר היחיד שאני רציתי, זה שאנחנו יכולים לגור בהרמוניה, בדירה, שבו אני נותן לך... וכל מה שאמרת, אין שום דבר מעליב. זה בעיניי, כן? זה עניין שלך אם אתה נעלב. לא, שמישהו אומר לך, אל תשתמש בשירותים. לא קרה כלום, איזו אופציה מבחינתי. אתה מבחינתך לא, זה לא סיבה להיעלב. שבן אדם בא ומזכיר דירה, אבל שוב, את לא נותנת לי לדבר. לא, אבל זה לא סיבה להיעלב. מבחינתי... טוב, בסדר, אבל את לא היית לבד בשיחה. אני לא בשיחה, אבל זה לא... את לא לבד בשיחה. אז תתחשבי בבן אדם שמנסה לעשות למענך, אבל אתה טוען שאני מעליבה אותך. אני לא מעליבה אותך. אבל אני אומר לך, שבן אדם מזכיר דירה, ואשכרה אומרים לו, אוקיי, שנייה. נעלבת, נסגר הסיפור. עכשיו, בשביל מה אתה צריך הסכם חדש? אני רוצה לדעת שהכל ברור ועל השולחן. הכל ברור. זה לא. מבחינתי. מבחינתך, אבל מבחינתי לא. מה מבחינתך לא ברור? שום דבר. שום דבר לא ברור לי. הנה, אני יושב בסיטואציה ש3 שבועות, הקיר הזה חשוף. את לא אומרת לי מה את רוצה לעשות עם זה. אני אמרתי לך שאני אבדוק, ובינינו היינו לפני חג, אף אחד לא רוצה לבוא לתקן. אף אחד לא רוצה לבוא בחג לעבוד. ליליאן, את מסכימה איתי שבית שבו את נוגעת בשקע וחוטפת זרם, זה לא... אמרת לי יש בעיה בחשמל, הבאתי חשמלאי. הבאת חשמלאי, אבל יש פה בעיה. נכנסתי איתו חדר, נכון, בדקתי איתו חדר. והוא אמר לך, יש פה בעיה רכה, הוא עשה את מיטב יכולתו בשעה, שעתיים שהוא היה פה. אני לא הגבלתי אותו לא בזמן ולא בכסף. לא קשור. אמרתי לו, תעשה מה שצריך. הוא לא היה מתקן את כל הבית, וזה ידוע שיש פה בעיות, ואנחנו גילינו את הבעיות ככל שבא. שלום בבית. שלום מאמי, מה שלומך? אני מתנצלת רגע. מה שלומך, אישה יפה? בואי תראי משהו. אני צריכה, כן. אני צריכה פשוט להפסק, כן. יש פה חתול. משהו מיוחד לילי? מה? את רוצה משהו מיוחד? את יודעת שיש נוזל מה? אני לא יודעת מאיפה, תגידי לי. אני גם לא יודעת. רק זה מה שרציתי לשאול אותך. כן, אבל יש ירידה מים. כן, אבל לא יודעת מאיפה. השארת סמרטוט שם וזה קצת, כן. זה קצת קשה. כי זה יכול להיות פה, זה צריכה כל מים. דווקא אותך אני צריכה. את זוכרת שהבאת מישהו לצבוע לצבוע זה הוא... לא, שנייה, אני רוצה שאלה אחרת. יש לי סדק, אתה יודע מה זה סדק? חור כזה בקיר? כן. אני צריכה מישהו שיבוא לתקן. יש לך מישהו אצלכם? זה ילד עכשיו פריש. איזה פריש? פריש זה ספרד. הפריש זה ספרד? חשבתי פריש זה צרפת. צרפת, סליחה. הוא בצרפת? כן, הוא גר שם עכשיו. יופי, אז אולי תגידי לי לשם. את יודעת לך יש לו מלכה. אני עשיתי יותר ככה. אני פשוט מנהלת... שלום, איפה זה יש? בחוץ. שלום.
אוי, חיבוקי. אני באה. ומה עם דגים? איזה דגים? לא. דגלים? תשאיר. הילדים מבסוטים. כן, לא תולים כלום. בסדר? יכולה לתת מים בבקשה לפרחים במרפסת? תודה. טוב, ויליאן, אנחנו נמשיך את השיחה הזאת ביום אחר. אנחנו חייבים, אין לי ברירה. הכל בסדר. פשוט זה העוזרת שלי והילדים בחוץ. בסדר. תקשיב טוב, לא התכוונתי להעליב אותך, וזה לא היה במקום, וזה שאתה רגיש, זה בעייתי. זה לא שאני רגיש, אבל אנחנו... רגיש מבחינתי. בואי ננהל את השיחה הזאת שאנחנו לא לחוצים זמן. בסדר, כתבתי לך שיש לי שעה, הכל בסדר, לא אמרתי. הכל בסדר. בסדר? יופי. טוב. אז שיהיה לך חג שמח. גם לך. ואין לך בכלל מה לדאוג. תרגישי טוב. ואני לא שכחתי את הקטע של החריץ, פשוט לא מצאתי בן אדם, הנה אני שאלתי אמרתי אותה. לכם, את רוצה שאני אתקן את זה? איזה? מה? אני אתקן את זה. מה קורה? I missed you. היי, שלום, איזה יפה, ציוויקי. Hey, good to see you, man. וואו, עוד What's אחד. happening? What's going on? What's the buzz, man? למה הוא לא ברגליים? קח אותה, תהנה איתה. חיבוקי נשיקות. תעשו חיים. נכון. אתה יכול לבוא, יש לנו עוד מקום. איפה אני צריך ללכת לאחותי נשיקה. בת מצווה. ופה לסבתא. ביום